בוקר טוב לכולם, היום אנחנו יום שלישי בשבת קודש ט"ז במנחם אב תשפ"ד. הנה בעזרת האל ובשועתו השבת, שבת מיוחדת בעזרת השם. רואים את הפרשה ויעקת ישמעון שמרתם ועשיתם אותם, איך אומרת התורה, ואהבך ושמר השם אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. שימו לב לברכות, ואהבך וברכך וירבך וברך פרי בטנך ופרי אדמתך דגנך תירושך ויצריך שרר אלפיך ועשתרות צונך על האדמה אשר נשבע לאבותיך לתת לך. וברך פרי בטנך ופרי אדמתך. אחר כך התורה ממשיכה, ולא יהיה בך עקר ועקרה, וגם בבהמתך. אחר כך התורה אומרת, ברוך תהיה מכל העמים. לא יהיה בך עקר ועקרה, והסיר השם ממך כל חולי. וכל מדבי מצרים הרעים אשר ידעת, לא ישימם בך. איזה ברכות הקדוש ברוך הוא נותן לעמו ישראל. והסיר השם ממך כל חולי. מה זה ממך? דבר שזה תלוי בך, שלא יבוא עליך חולאים. גמרא אומרת, אמר רביעך מאדם יהא שלא יבוא חולאים עליו. מאדם יהא שלא יבוא חולאים עליו. איך כתוב? צינים פחים בדרך עיקש שומר נפשו הרחק מהם. מה זה כל חולי? ישיר השם לך כל חולי ממך שלא יבוא חולים עליך. אומר האדם לשמור בריאות גופו שלא יבוא עליו חולים. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. צינים פרחים בדרך היקש. אבל אומר רבי אבין אומר, אתה יודע מה זה יסיר השם לך כל חולי? זה יצר הרע שתחילתו מתוק וסופו מר. אחר כך בא מהעוונות, באים נגעים, באים בעיות, אדם חוטא, נפקר חלק הרוחני שבאיברים, אחר כך בא חלק הגשמי. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר. גם הזוהר אומר, מה זה כל חולי? רב אמר, זו עין. עין הרע, בטח, שם אכלנו, שם אצלנו. רבותינו אמרו, יסיר השם כל חולי, זה חולי הנפש. למה? מצרים הייתה מלאה גילולים ושקוצים, היה בהם תכונות רעות. איך כתוב? יכול מדווה מצרים הרעים אשר ידעת לא ישימם בך. חולאי הגוף, בר מינן, וגם הנפש, שהם לא ישים בך. זה שאומר, כתוב במדרש פליאה, שהסיר השם ממך כל חולי, זה כל הכוחות הטומאה, השם יוצאים מהבן אדם. אז יש ספר פליאה, כתוב בו, פעם אחת הוא כותב, הייתי מהלך בדרך. ופתאום שמעתי כל רינה מרנן ואומר, עוקר רגלך מבית רעיך. את תעשה יקר את רגליך, את תלך כל יום לבית רעיך. ותכף שמעתי כל אחר אומר, אבוא ביתך אשתחווה אליך אל קודשך, עוקר רגליך מבית רעיך, אבל אבוא ביתך אל ביתך אשתחווה אליך אל קודשך. מיד שמעתי כל אחר אומר, בניתי בית זבול לך מכון לשבתך עולמים. כל אחר, ופניתי כה וכה וראיתי שבני אדם תופסים בכינור אחד וחולקים מחלוקת גדולה, זה אומר שלי וזה אומר שלי הוא הכינור. ועיינתי בהם באחד צורתו, תראה מה הוא אומר. אומר אדם אחד היה צורתו צורת נח,
ואורו כאור הנחש, ועיניו בוערות כאש. ואחד היה יפה עיניים וטוב רואי. עיינתי בכינור, והיו בו שמונה נימין. עודם חולקים בה אחד ונטל מהם הכינור, והתחיל לנגן בו ניגון אשר לא נמצא ולא נשמע כמו. כל זה כתוב בספר פליאה. ואנשים מהם עומדים ושומעים ניגונו. וישר קולי ואומר, אין אלוהי הרוחות, הודיעני החזון הזה, מה זה הדברים? וישא עיניי וירא, והנה אדם קרא להם שובו לכם להולכם, והנה שם האדם יפה עיניי ונהיה לעוף, והאחד נהיה לנחש, ויקח העוף לנחש בפיו, והתחיל העוף לרום השמיים, וכל רינה אומרת, בנו ביליתי בזבול לך בכל שבטך, שלישי הים בידו הכינור מנגן, שובו לכם להולכם, הלך ונתחבר עם בעל הכינור, והתחילו שניהם לנגן עם הכינור, ולומר, בית אהרון, ברכו את השם. בית הלוי, ברכו את השם. יראת השם, ברכו את השם. וכל הזמן, ואחר כך הוא אומר, וסיר השם לך כל חודש. הוא אומר, תראה, כל אלה היו דברי הספירות אחת לשני. בעיקר הגדול, הם היו מברכים ואומרים, וסיר השם ממך כל חודש. מה זה? שלא יישאר שום כוחות טומאה. כמו שהעוף הרים את הנחש והלך להוציר את כל כוחות הטומאה. בזה יש נחת האדם. זה אמת. ואז התורה ממשיכה. ואכלת את כל העמים אשר אדוני אלוהיך נותן לך. אתה מבין? אל תפחד. אם אתה הולך בדרכי, כמו שהסיר השם לך כל חוני, ואכלת את כל העמים אשר השם אלוהיך נותן לך. אתה יודע שרבינו יוסף חיים אומר שהיה אדם אחד, הייתה לו חווה של חמורים. פעם אחת לקח חמור, היה צריך מסע גדול להוביל מסע של בסמים. איזה בסמים? לקח חמור אחד, הטעין עליו את הבסמים, והיה הולך בדרך. כל העוברים והשבים כולם התקרבו לחמור. רמה, ריח גן עדן, וואו וואו וואו, רוצים להריח מהבסמים? חזר החמור לחווה, שכן, איפה שיש כל החמורים. אמר, תשאלו היום, כולם אוהבו אותי, הלכתי בדרך, מי לא ניגש אליי? כולם מחבקים אותי, אוהבים אותי. טוב, אבל הוא חמור. יום אחר, האדון היה לו להוביל אשפה. מה זה אשפה? השם הצידנו. נקח גם את החמור הזה, שם עליו, הטעין עליו, עכשיו כולם עוברים ושבים, כולם התרחקו מהחמור, ברחו, יכלו לסבור את הריח. חזר החמור לחווה, עוד פעם מתגאה. הוא אומר, מה? כולם היו פחדו ממני, כולם פרחו. כן, בא השואלס, אומר לו, טיפש אחד, חמור חמורתיים, כולם ברחו ממך. אומר, באותו יום היה עליך מסע בסמים, כולם התקרבו אליך להריח ריח טוב. היום יש עליך מסע של אשפה, כולם התרחקו ממך. זה שאומר, כשעם ישראל עושים מצוות, מתקרבים להשם, יש להם מסע רוחני. מה אומרים אומות העולם? פחד, מפחדים, רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. כולם רוצים להתקרב אליהם, אבל אם חס ושלום עושים עבירות, יש ריח רע מבעלי העבירה, ורוצים להתקרב אלינו. אז איך זה ריח טוב? המצוות, המעשים טובים, ואז, ואכלת את כל העמים. אין. זה פלא פלאות. איך הוא אומר? וגם את הצירה ישלח השם אחד אליך בם, הדבות הנשארים והנסתרים מפניך. זה גם היה נס כזה גדול, איך יאבד את כל החיטי והאמורי, הכנעני, הפרזי, ושם היה אנשים גדולים. איך יאבד אותם מן העולם? עם ישראל פחד. איך יכנסו לארץ ישראל? מה עשה כשברכו? לקח את צירעה, מין שרץ כזה של עוף, העמיד אותם בשורה אל הירדן, אמר, מה תחפו? אל תפחדו.
הייתה, הצירה זורקת, היה לה כמו מטוס, הולך, יש לו, מקבל את הכתובת המדויקת, תלך, תנשוך את אבו לבן, טק, נכנס רק באבו לבן, מה הוא ממסמס אותו עכשיו, איפה ישימו אותו? הוא לא הורג אותו, הוא עושה אותו עפר ברגע, נכנס בו, ברגע אחד עושה אותו עפר, וכן הלאה, זה היה הולך טח, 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 ושום יהודי לא פוגע. אותם? מה, לא צריך תותחים? לא צריך, הקדוש ברוך הוא מסדר את הכל. וגם את הצירה, אומר הקדוש ברוך הוא, לא תערוץ מפניהם. כי אדוני אלוהיך בקרבך. אל גדול ונורא, אומר, תפתח באחד, ואל תפחד. לא היה... חובת הלבבות, שם אומר מעשה בחסיד אחד. חובת הלבבות אומר מעשה בחסיד אחד שהלך במדבר. טעה מסכן בדרכו. ומסכן היה שם כמה שבוע, לילות, ימים. אמרת, מה עשית? איך לא פחדת בלילות? אריות, דובים, נמרים. אמר להם, אני יש לי פחד מהשם, אז לא מעניין אותי אף אחד, כל הפחדים האחרים מתבטלים. אני פוחד רק מהקדוש ברוך הוא. איך אמר דבר דוד המלך? צמר מפחדך בשרי, ממשפטיך יראתי. לא פחד מאף אחד, מי זה זה, מי זה זה? צמר מפחדך בשרי. אין לי עוד פחד מאף אחד. כל הפחדים מתבטלים. למה? למשל, האדם פגש במדבר אריה וכלב. ממי הוא מפחד? מאריה. הפחד מהכלב לא עושה שום רושם. לכן אומר, מי שמפחד מהקדוש ברוך הוא, הפחד ששאר האחרים לא עושים שום רושם. יוזי, וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך אדוני אלוהיך. זה 40 שנה במדבר. פלא פלאות. מה זה? מה זה זכרת? בטח שאני זוכר. אלא אומר, מוסר גדול. עם ישראל כשהיו במדבר זכו לטובה רבה. היה להם מן, היה להם באר, היה להם ענני כבוד, ניסים רבים. מצד שני, כשחטאו באה להם פורענות. לכן אומר, זכרת את כל הדרך אשר הוליכך. כל הטובה שנתן לך, אבל אם לא הולכים בדרך השם, יש גם בר מינן. לכן תזכור את זה. ויענך וירעיבך. איזה ויענך, איזה עינוי. העינוי היה של הדרך. איך כתוב, דוד המלך אומר, עינה בדרך כוחי, דרך. ויריבך, העינוי נתן לך, ויריבך נתן לך מן דבר יום ביומו. אתה לא יכול להגור אותו למחר. מן אל סמה, היום תאכל אותו, מחר אי אפשר. מחר אין. אם אתה משאיר אותו, וירום תולעים. אי אפשר. לכן זה נקרא בירעיבך. למה? אדם, הוא רואה שיש לו בבית פת בסלו, אתה מבין? נראות שיש לו. הוא מתפחד. זה נקרא בירעיבך. לא, תפחד. מה אתה מפחד? אתה ביד השם. עשר דרך כדי שבחו לתת לך. אתה רואה כל יום לך מן מהשמיים. מה אתה צריך השם נותן לך? איזה בירה של מרים. מה, הכל בא לך, מה אתה רוצה? גם במן לא היה בכלל פסולת. היית אוכל, לא צריך להוציא. פלא. האמת שזה פלא גם, אדם שאוכל אוכל, איך אני... הנשמה היא לא רוצה אוכל. היא רוצה
כן? מזה, מהאוכל שאדם אוכל, גם הנשמה נהנית וגם הגוף נהנה. איך? הברכה שאדם מברך על האוכל זה הנשמה נהנית. והאוכל עצמו זה האוכל, הגוף. וגם באוכל יש ניצוצי קדושה. צריך לתקן את הניצוצי הקדושה, את הנפשות המגולגלות, את הניצוצי הקדושה שיש במאכלות. זה מזון לנפש, לרוחניות. האוכל, אחר כך, שהוצאת את הניצוצי הקדושה, זה בשביל הרוחניות, והאוכל עצמו, זה גוף, מה לא? פרחים לא אוכלים, פרחים מריחים, אם אין להם בזה ריח, אז זה גם לא שווה שום דבר. זה רק טוב ליופי. שישה יפה. גם טוב, יפה זה טוב. העיקר שאדם אוכל יברך. שזה היה אומר, המפריים כהן, אביו של חכם שלום עליו השלום. היה אומר, הלשון שלו היה, איך אנחנו אומרים? צדיק אוכל לסובע נפשו. מה זה סובע נפשו? הוא אומר, הצדיק, כל המטרה של האכילה זה לא בשביל האוכל, לתקן, לסובע נפשו, להשביע את הנפש מניצוצי הקדושה. לא המטרה הבפרה או האוכל והעוף. לא, כן, זה העיקר. תמיד היינו נחם מלחם יצחק, אני אומר, לא אומר תתקבל, תיקח לך, זה טוב, לא, לא. אומר תתקן, תתקן. ככה היה אומר, תתקן. אבל כשאכלו את המן, הכל היה רוחניות. לכן לא היה לו יציאות. כשאדם אוכל גשמי, יש יציאה. אבל אם הוא אוכל רוחני, אין. בטח, זה הכל נבלע באיברים. פלא פלאות. זה אמת. אבל אמר לנו רבי מאיר אבוחצירא, הייתי שומע אותו, אחרי שהיה בברך ברכת מזון, היה אומר, כי ישביע נפש שוכחה. ונפש רעבה מילה טוב. אומר הנפש משתוקקת לבורא עולם. הסביע אותה על ידי ניצוצי הקדושה. והנפש רעבה מילה אותה כל טוב שניצוצות. אז הוא אומר, ומה שאכלנו, יהיה לסובה. ומה שאותרנו, יהיה לברכה. אומר, מה זה מה שאותרנו, יהיה לברכה? אומר, אדם אוכל בקנה. יש קנה ויש בשת. אדם אוכל על ידי הבשת, ואם אוכל אכילה לו לשם שמיים יותר מדי בשביל תאוות, הבב של הבשת מתארכת, נהיה אותיות סטן במקום יהיה. אבל אם הוא אוכל לשם שמיים את אכילתו, אז הבשת הזה, מה שאותרנו יהיה לברכה. יש לו את זה קנה, הבשת, הקנה לא אוכל, אוי ואבוי, אם יבוא אוכל הקנה, קנה. אז מה שאותרנו, את מה אותרנו לא אכלנו בו, את הקנה, יהיה לברכה, בוא תברך. לא, לא, לא טוב. לא, לא, כן, כן, לא. אתה יודע, זה, לפעמים אדם אוכל יותר על המידה. איך אמר, כי לא על הלחם לבדו יחי האדם, כי הכל מוצא פי השם יחי האדם. מי שמת ברעב שלא שמר את לחמו, למשל, הלחם מתאפש. כשיגיע לשמיים דנים אותו. איך עשית דבר כזה? הוא אומר, כי, לא על, כי על כל מוצא פי השם יחי האדם. זה לא, כדוש ברוך הוא אמר ויהי. אבל מה? צריך ממש שאדם ייזהר. לפעמים ריבוי האכילה. או אכילה לא נכונה, היא גורמת לקרב את מיטת האדם. צריך שאדם יאכל במידה.
ולא יותר מדי, וגם לא רק מתוקות או מותרות, או דבר שאסור לו, צריך להתנזר מזה. זה קשה. אבל צריך לדעת, לשמור. מאוד מאוד. שאדם יחיה, יאריך ימים. איך אוכלים? הוא אומר, צריך חצי מכל דבר, כך למדנו. נחמד. נחמד, רצי תיבות. נאכל חצי מכל דבר. לא הרבה. שמו לך צלחת, נאכל חצי. צלחת השנייה, תן לי יצחק. ואיך אומר אחר כך התורה? שמלתך לא בלת מעליך, לרגליך לא בצעך. זה איזה חקשו גם זה עשה, מה אדם היה מחליף? בנעודי שירביצני וריח שמלותיך כריח לבנון. בטח, איפה ראינו את זה לפני כן? אצל משה, אצל יוסף הצדיק. הוא היה בבור 12 שנה. שמו אותו בבור, לא החליפו לו בגדים, אותו סמנה שהיה, אותו סמנה לבש. לא נתנו לו בגד אחר ולא שום דבר. אתה יודע, שם המצרים חם. איזה זעות, שום... מה הוא היה? כשהוא הלך אצל... ויריצו מן הבור. ויגלח ויחלף סמנותם. מה זה יחלף? הפך אותו. כן? זה הכל. והיה בוריח גן עידן העליונה. למה כולו יוסף זה קדוש? הקדושה. אתה מבין? ככה זה. סמלתך לא בלתה בעם ישראל במדבר. היה להם בענני כבוד, היו מחפשים להם את הבגדים, ניקוי יבש. הוא יושן, בא הענן, מחבש לו. לפני כן הענן מדבר איתו בתחילת הלילה. אדוני יצחק, מה אתה רוצה ללבוש? אני רוצה חולצה לבנה, מכנסיים שחור, ועניבה בצבע לבן, וחליפה כחולה, ואני רוצה כובע עם פונפון. פרח על הכובע, כן. לא כיפה לבנה, כיפה כחולה, יום כיפה לבנה, יום כיפה כחולה, לא כל יום עוד כיפה לבנה, לבנה. פעם זה, פעם זה, היה אומר, ענה מסדר לו, ניקוי יבש, הוא לא מרגיש. אולי הסמבוצה, סמבר. כן, אתה יודע שהיה הבית, היה הבן של החכם צבי. בגד אחד, אותו בגד, הם נמשו 50 שנה. אותו בגד. אתה יודע את זה? איך כותב רבי יעקב עמדין, זה היה עבץ. כותב, ואני היה לי מלבוש מבגד צמר. נצבע פעמים רבות, בכמה מיני צבע, שהרשתי מאבי. מנתכסינו בה, יותר מ-50 שנה אני והוא, והלכתי בו שנים רבות בתמידות כל יום, גם במסע דרכים רחוקים הייתי לובש בו, ובכל יום לא בעלה ולא נפסד ברוב הימים. אומר, אחר שעשיתי לי מלבוש חדש אחרי 50 שנה שלבשתי אותו, שהרשת אותו במור אבי, אבא לבש 50 שנה ואני 50. כן, ואחרי 50 שנה עשיתי לי מלבוש חדש. כנראה היה איזה חתונה. בוא נראה. הוא אומר, כן. הוא אומר, וגם במסע דרכים, כל הזמן הייתי לובש אותו. הוא אומר, שמתי אותו במגות כל השנה. רק בתשעה באב לבשתי אותו לזכר ולא בלה. כן, ימלא שמרטיב יותר מניעור באבק שעליו עדיין היה קיים.
עד כאן ישנו. אני ראיתי אבא שלי אלו בש חליפה, הוא התחתן אלו שתי חליפות, אחד כחול, אחד חום. כחול אלו בשתו בחגים, חום אלו בשתו בשבתות. משהו יפה. כל החיים שלי אני זוכר עם החליפה הזאת. אותו דבר, בחגים הכחול, בשבתות החום. אחר כך אני זוכר אמא שלי עשתה לו חליפה ירוקה, הוא היה אוהב צבע ירוק. היה קונן קישה טרית, עושה ירוק. קונן זה, עושה ירוק. הכל קרה, אמרו ככה, אני אקנה לו חליפה ירוקה. אני אתפור לו. דוקנת, תפרה לו. אז את זה היה לובש. לכבד את מלת אמי. אבל עכשיו ראיתי אותם בבית. כן, עכשיו. פתחתי את הארון, ראיתי אותם, את שני החליפות האלה. נו, מה אתה אומר?